היא עשתה מקלחת. אני לא עמדתי פה ילדים האלה. ככה זה אמא שלהם. תגידי שלום אמא. שלום. הנה עופר אומר לך גם שלום. עמית, במה אתה משחק עכשיו? עמית, במה אתה משחק? באוטו בטרה. נכון מאוד. יפה מאוד. במה אתה משחק עופר? בטנדר, יפה מאוד. אתם רואים כל לפני שנייה שיחקתם יפה בטלפון, מה קרה? איך קוראים לגננת שלכם? עופר, איך קוראים לגננת שלך? יפה מאוד. מי עוד? אלישע. יפה מאוד. לאיזה גן אתם הולכים? גן חבל. יפה מאוד. אתה רוצה ללכת? עמיתי, מה איתך? אתה רוצה ללכת? לא. מה לא? עמיתי, איך קוראים לגננת שלך? מה השם של הגננת? איך קוראים לגננת שלך? נכון מאוד. מי עוד? מי עוד? למה אתה כועס? אתה רוצה לראות את אמא? בואו תראו את אמא בתמונה, רואים? אמא, תגידי שלום. הנה אמא, שלום. אתם רואים אותי בתמונה? כן. אני רוצה לראות. לראות את אמא? הנה, רואים את אמא. ביי אמא. ביי.